מין 16, הבניין שעוד רגע הולך להיהרס. אני בניתי את הבית שעומדים היום להרוס, היום זה יום היסטורי, ואני אבנה את הבית החדש. זה היום יום הנישואים העברי ה-16 שלי, ולפני 16 שנה עברנו לבניין הזה. אז הריסה ביום מאוד סימבולי היום. אני גרה במין 16 כבר 38 שנה, אחלה של בניין, נוף מהמם שפונה לחורשה, בניין נהדר, שכנות טובה, היינו בונים סוכה כל שנה והשכנים כולם היו מתארחים, היה פשוט כיף. השכונה הייתה חדשה, לא היו הרבה אנשים, לא היו הרבה מכוניות. זאת רק הזדמנות לרגע שכולנו נפגשים, כל מי שמעורב בפרויקט. אנחנו רצים איתכם דרך ארוכה, הרבה מאוד עבודה עם חברי הנציגות ועם עורכי הדין שמלווים אתכם. כל העבודה הקשה הזאת מתכנסת עכשיו לרגע הזה, שהוא רגע נקודתי, דפיניטיבי. הדבר היחיד בפרויקט הזה שקורה ביום אחד זה שהורסים את הבניין. אז תודה רבה לכולם. שאני יכול לעבוד ואני נפץ את כל הבניין. היינו בהחלט מעורבים בתהליך מול אקו-סיטי, קודם בעלי ואחר כך אני, תהליך ארוך עם שיתוף פעולה מוצלח גם שלהם וגם שלנו. עוד 3 שנים ניפגש פה בבניין חדש, דירות גדולות, מגרש חנייה, גינון, בקיצור, העתיד לפנינו.